כבר מפקד הבח, המסדר יבוא לדום. מסדר, דום, סגן אלוף, יניב מלכה. המסדר יבוא לנוח, עמוד, נוח. מפקד החטיבה, אלוף משנה ערן אוליאל, ראש עיריית עפולה, מר אבי אלקבץ, מנהל מרחב מרכז, יחד למען החייל, מר יוני חממי, מפקדי המחזור, רב סרן עידן מועלם, רב סרן רב כנען, הסמגד, רב סרן זוהר מויאל, מטה הבח, קצינים ונגדים. הורים ובני משפחות יקרים, אשר מכבדים אותנו בנוכחותם בפעם הראשונה, לאחר כשנה בה ביצענו טקסים אלו ללא ההורים ובני משפחותיהם. בני המשפחות, שלצערי לא יכולו להיות איתנו פיזית, ושל נגיף הקורונה, הצופים בנו כעת ברשתות החברתיות, נציגי האגודה למען החייל, מפקדי ולוחמי מחזור אוגוסט 20, מכובדיי כולם. לוחמים יקרים, בעוד זמן קצר תזכו לחבוש ולענות בגאווה את שני הסממנים המובהקים של לוחם בחטיבת כפיר. סיכת הלוחם החטיבתית המגלמת את כלל יחידות החטיבה והכומתה שאין בלתה. הכומתה המנומרת בצבעי הסוואה המסמלת את הלוחם המנומר שבשטח מרגיש בבית. רק לפני מספר שעות עם הזריחה סיימתם מסע כומתה מאתגר ומפרך אשר היווה פסגה להוכחת האיתנות והיכולות הפיזיות שלכם. מסע אשר סיכם את תקופת ההכשרה שלכם בבח כפיר. הכשרה אשר כללה סדרות שטח מורכבות שעסקו בכל צורות הקרב ותרגלות הלחימה בשטח הפתוח ובשטח הבנוי. אימונים עצימים ורציפים המדמים ככל הניתן את האתגרים הצפויים לעמוד בפניכם כבר בזמן הקרוב. רק לפני מספר חודשים לבשתם בפעם הראשונה את מדי הזית ועמדתם מולנו חבורת נערים רכים. כיום אתם נפצבים בפנינו בחורים חסונים ומומנים, לוחמים בחטיבת כפיר. לימדנו אתכם לקשור את הנעליים, להריח את ריחו של טל הבוקר בשעת זריחה ולקלוע בנשק. אימנו אתכם לכושר קרבי גבוה, וכאנשי שטח יצקנו בכם את יסודות הלוחם המנומר בחטיבת כפיר. ביניהם התרבות הצבאית, המומחיות בלחימה בשטח הבנוי, קרב מגע, פקל הלוחם ועוד. החדרנו בכם את האמונה בצדקת הדרך וערכי צבא ההגנה לישראל. כל זאת על מנת להכין אתכם ליום פקודה. דעו שבשעה זו בה אתם עומדים כנרגשים על רחבת הטקס, עומדים על המשמר אחיכם הבוגרים, הלוחמים בחטיבת כפיר, ומקיימים בפועל את רוח החטיבה להילחם בטרור ולהגן על הבית. גם אתם, לוחמים יקרים, בעוד מספר ימים, תידרשו לעמוד בפני אתגרים מבצעיים ובכוננות מבצעית מיידית וגבוהה. אני בטוח ביכולתכם המקצועית והערכית להתמודד מוכל מבקש רעתנו. אתם מתווספים כיום לדורי דורות של הלוחמים נושאי הדגל, וביחד נבטיח כי לעולם עם ישראל יהיה חזק בארצו. אנו כחטיבה מצויים בתהליך מואץ ומשמעותי, חטיבת כפיר לחטיבת חירם. חטיבה המתמחה בלחימה בשטח הבנוי, ועתידה לתמרן ולפעול בכלל גזרות הלחימה. תהליך זה מביא עמו בשורה ואתגר גדול, אתגר אליו אתם מוכנים. אם עלייתכם לגדוד תהוו חלק אורגני מפלוגות מבצעיות בוגרות, והמשימות אשר יוטלו עליכם יהיו בדיוק אותן משימות אשר יוטלו על אחיכם הבוגרים. הציפייה מכם היא לניצחון בכל משימה. מזה תקופה אנו מתמודדים עם אויב סמוי מן העין, נגיף הקורונה. למרות מבצע החיסון הנרחב אשר בוצע במדינה ובצהל, אין להקל ראש בהתייחסות לאויב זה, וחובה עלינו להמשיך ולהקפיד על הכללים המרכזיים של מרחק אישי, היגיינה ואחריות אישית למדדים. רק כך נוכל למנוע את התפשטות הנגיף ולשמור את כשירותנו לניצחון בנגיף כבכל אתגר ובמלחמה. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לכם ההורים ובני המשפחות הנוכחים כאן היום, ואף שולח מבמה זו תודה ענקית וחיבוק גדול לבני המשפחות היקרות שנבצר מהן להשתתף בטקס זה בעקבות צו השעה. תמשיכו כולכם את תמיכתכם המסורה בלוחמים, כי היא רוח גבית עבורנו, וביחד נעשה ונצליח. אציין ואשבח את המפקדים שהובילו את ההכשרה, ובראשם מפקדי הפלוגות, מ"פ נחשון סרן אופיר אהרונסון, מ"פ שמשון סרן עידו מזרחי, אשר ביצע את תפקידו במ"פ בשליחות ראויה ובהצלחה בפעם השנייה, מפלג סיירת חרוב סרן אליהו בוקרה, מ"פ דחיפה סרן אליאל שמואל, מ"פ נצח יהודה סרן יהודה אזולאי. וכמובן לא נשכח את הסמך מ"פ עם אביעד אל עזרא, שחר יצחק, יאיר סרן, ניר פרננדס, ישי מעטוף, מפגלי המחלקות, המפגלים והמפלג שהיוו את המנוע הפועם של הפלוגות. לוחמים ומפקדים יקרים, אני גאה בכם ומאחל הצלחה רבה בהמשך הדרך.